המבצע בסג'איה הגיע לסיומו, ערביי כל צפון הרצועה קיבלו הוראה להתפנות דרומה בעוד אוגדה 99 בהובלת חטיבת הקומנדו כובשת את תל אלהואה מצרים דורשת את נסיגת ישראל מציר פילדלפי ובדוחה החלו השיחות לעסקת חטופים שיכולות להימשך מספר שבועות, בעוד חמאס מנסה לשרוד ברצועה ולמקם את עצמו מחדש בעיראק. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את 279 למערכה להגנת ישראל. אוגדה 98 על חטיבת הצנחנים והשריון 7 לצד יהלום השלים המבצע בן שבועיים בשכונת סג'איה שתי מנהרות נוספות, בסך הכל שמונה מנהרות, אותרו והושמדו. לוחמי סיירת הצנחנים נתקלו ביממה האחרונה בחוליית מחבלים וחיסלו אותה בחילופי אש פנים אל פנים שתי המנהרות שהושמנו ביום רביעי הכילו אמצעי לחימה רבים, מחשבים וציות תקשורת לניהול הלחימה מעל לפני הקרקע לצד תשתיות חשמל וגז שתאפשרנה שהות ממושכת מתחת לקרקע ריכוז הקרב עבר לדרום מערב העיר עזה על שכונת אל-אל-הווא שבעה פלגי טרור או מה שנותר מהם במקום טענו לסדרה של התקפות החזית העממית לירי מטח רקטות 107 מילימטר אל עבר היישוב נחל עוז חללי אל-אקצא לירי מרגמות בשכונה כך גם הפלג תנועת ההתנגדות הלאומית שטוענת פגיעה ברכבים צבאיים באמצעות פצצות מרגמה או ממנה אל עבר סג'איה הג'יהאד רשם את המספר הרב ביותר של ההתקפות עם צליפה, מרגמות ומטענים חטיבת הקומנדו פועלת במטה אונר"א במרכז העיר עזה שם מותר אמל"ח רב כמו רחפנים, מטעני נפץ, רימונים, פצצות מרגמה, רובי צלפים, רקטות, מטולי RPG ועוד. לא דווח על התקפות של המחבלים אל עבר ציר בארי. ככל הנראה, עצם התקפת העומק הכריחה את המחבלים לרכז את שארית כוחם בהגנה. שני לוחמים מחטיבת אלכסנדרוני נפצעו באורח קשה בקרב. ביום רביעי בשעה אחת בצהריים דוברו צה"ל בערבית פרסמה ברשתות לצד פיזור עלונים מהאוויר כי כל תושבי צפון הרצועה, כולם, חייבים להתפנות דרומה אל עבר המחנה עזה וויידה והעיר דיר אל-בלח. כלומר צה"ל חותר לטיהור מוחלט של הצפון מאזרחים כדי למנוע מחמאס את המגן האנושי ואת חומר הגלם לארגון מחדש של גדודיו. הפינוי הזה משרת שתי מטרות נוספות. האחת היא מניעת או צמצום היתקלויות אפשריות במטרופולין עזה בזמן השבועות של הפסקת האש כדי לעסוק בהשמדה שיטתית של כל המנהרות והתשתיות התת-קרקעיות השנייה היא לחץ על חמאס במשא ומתן ככל שיותר אנשים נדחסים במרחב ההומניטרי הצפיפות והדוחק עולים פיקוד מרכז האמריקאי הודיע כי הוא יפרק עד להודעה חדשה את המזח ויעבירו לנמל אשדוד משם הסחורה תועבר על גבי משאיות לתוך הרצועה אחת ההצעות לחמאס במשא ומתן לעסקת חטופים היא הכנסת 600 משאיות ביום הצפיפות תגדיל את הלחץ להסכים לעסקה בתנאי ישראל. פלג הטרור, תנועת ההתנגדות הלאומית, טוען לירי רקטות ממרכז הרצועה אל עבר כיסופים. השבוע כלי טיס חיסל במחנות המרכז את ראש מחלקת המבצעים הביטחוניים במנגנון ביטחון הפנים של חמאס, בנוסף אליו חוסל ראש צוות במודיעין הצבאי של חמאס הוקדם 162 בשיתוף חיל האוויר חיסלה ביממה האחרונה עשרות מחבלים במרחב רפיח חטיבת הנחל השמידה תשתיות טרור כמו פירי מנהרות חטיבה 401 פשטה על מחנה תל סולטן והשמידה פירים כולל תפיסת אמל"ח בתל סולטן, חמאס וחללי אל-אקצא טענו להתקפות כמו ירי מרגמות או הפעלת מטענים במחנה זה עוד יש התנגדות בכיסא מחבלים היום בבוקר שוגרו מהמרחב רקטות אל עבר העוטף, לוחמי הגנה האווירית יירטו אותן, זמן קצר לאחר מכן המחבלים חוסלו על ידי חטיבת התותחנים 215. ביהודה ושומרון היו אתמול שבע התנגשויות אלימות, חללי אל-אקצא והג'יהאד טענו להפעלת מטענים או ירי בנשק קל אל עבר הלוחמים, כולל משכם להר גריזים במבצע נרחב ברחבי הגזרה הוחרמו 150 שקים של חומרים, בעיקר דשן, אשר יועדו להכנת מטעני חבלה. שישה בעלי חנויות שמכרו אותם לארגוני הטרור נעצרו, שישה מבוקשים נוספים נעצרו בגזרה. לפי מכון ISW, דשן הוא המרכיב העיקרי בהכנת חומרי נפץ מתוצרת בית. דוח של הצבא האמריקאי משנת 2015 טוען כי 74% מכל מטעני החבלה באפגניסטן עד אותה שנה נגד כוחות נאטו הוכנו על בסיס דשן לא יש את המרכיבים המתאימים לנפץ. בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול ארבע פעמים באחת מהן שיגור מטח של שלושים רקטות אל עבר רמת הגולן. במהלך הלילה שוגרו ונפלו ארבעה כטב"מים ברמת הגולן. חיל האוויר תקף תשתיות טרור רבות בדרום לבנון. חטיבת אלון הכווינה התקפה נגד מבנה בו זוהו מחבלים באחת התקיפות הוא השמיד משגר ממנו בוצע שיגור ביום שלישי היום בצהריים יורטו מספר מטרות ששוגרו לשטח הארץ מלבנון בעקבות מותם של זוג האזרחים ברמת הגולן ביום שלישי במטח של חיזבאללה פורסם כי מדובר במחדל האזור אליו נורו הרקטות הוגדר שטח פתוח ולכן לא הופעלו המיירטים על אף שאזור זה קרוב לבסיס צבאי והכביש במקום הוא היחיד שמחבר את רמת הגולן לעמק החולה כלומר הוא נתיב תחבורה ראשי, מותם יכל להימנע אילו הרקטות היו מיורטות. נסראללה נשא נאום שבו הוא אמר שהם מוכנים להתקפה, לעומת זאת ישראל מותשת מההתקפות הרבות שלהם, החברה והכלכלה הישראליות מותשות בעקבות גיוס מילואים רחב היקף לתקופה כזו ארוכה לפי פרסום של רויטרס, מחבליו עברו להשתמש בזימוניות ורצים במקום בפלאפונים על מנת להימנע מזיהוי על ידי חיל האוויר וחיסולם וגם אלו משתמשים בכבל תקשורת איראני שנפרס במדינה מביירות לבקעה הלבנונית. הרמטכ"ל קיים ברביעי הערכת מצב בצפון ודיבר על הפגיעות בחיזבאללה. הוא אמר, כשלאויב שלך קשה אל תסתובב, תקשה עליו עוד. הוא דיבר על השילוב של התקפות וחיסולים בלבנון, בו זמנית של קיום הגנה לעורף. אוגדת הבשן תקפה באש טנקים וארטילריה עמדות של הצבא הסורי והזהירה את אלו לא להיכנס לאזור החיץ. הכניסה שלהם היא הפרת הסכם הפסקת האש מ-1974 וכנראה קרתה כדי לאפשר למחבלי חיזבאללה לפרוס תשתיות טרור בסמיכות לגדר עם רמת הגולן חיל האוויר פיזר עלונים מדרום סוריה המזהירים את הצבא הסורי לא לחזור על אותה טעות. הנשיא האיראני הנכנס, שקיאן שוחח טלפונית עם נשיא סוריה אסד על הצורך להרחיב את ציר ההתנגדות. הוא שוחח עם אסמאעיל הנייה ואמר שזו חובתם האנושית והאסלאמית לתמוך בסוגיה הפלסטינאית ואף שוחח עם נשיא ונצואלה מדורו כדי לגייסו לציר ההתנגדות החות'ים תקפו אתמול שלוש ספינות בים הערבי ומפרץ עדן באמצעות טילים וכטב"מים. בשמונה עד התשעה ביולי, סגן מזכ"ל החזית העממית, ג'מיל מזהר, נפגש בבגדד עם ראשי שלוש מיליציות שיעיות שונות. בדר, אסאיב אכל אל-חאק ותנועת המוג'הדין והבנייה. הוא שיבח אותם על התקיפות נגד הבסיסים האמריקאים בסוריה ועיראק ושוחח איתם על הרחבת שיתוף הפעולה נגד ישראל. נציגי החמאס והג'יהאד גם כן הגיעו לביירות לפגישות דומות, כיוון שחמאס בתהליכי העברת משרדיו מדוחה לבגדד, שם הוא יוגן על ידי איראן. ביום רביעי התכנסו בדוחה ראשי המוסד, השבק המודיעין המצרי, ה-CIA, ממשלת קטאר והאלוף ניצן אלון, כדי לגשר על הפערים בדרך לעסקת חטופים. על פי חלק מהגורמים, השיחות צפויות להיות אינטנסיביות ולהימשך מספר שבועות. קודם לכן, בתשעה עד העשרה ביולי, הגיע לארץ שליחו המיוחד של ביידן למזרח התיכון, ברט מגורק, ונפגש בנפרד עם ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון גלנט. גלנט צייץ לאחר מכן שישראל נחושה לשחרר את כל החטופים ויש התקדמות במגעים עם מצרים. גלנט אמר שישראל תסכים לסגת מציר פילדלפי אם יימצא פתרון למניעת הברחות. יש דיונים עם מצרים לאטימת כל המנהרות בצד המצרי ופריסת סנסורים לאורך הציר שיגלו בזמן אמת כל קריאת מנהרה כדי להשמיד אותה במהרה. הדיונים האלו אמורים להביא להפסקת אש שתניח את התשתית לסיום המלחמה. תשתית שכוללת חופש מבצעי להמשיך להילחם גם אחרי שחרור חלק מהחטופים עד להשמדתו המלאה של חמאס. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-279 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.